עם ישראל הצליח בשנות הציונות לקבץ יהודים מהגולה אל ארץ ישראל המערבית שנמצאת בדרום הלבנט כדי להקים את מדינת ישראל. הציונות לא הייתה משימה טבעית והיא דרשה הנהגה ופעולה מכוונות ובניגוד למדינות ומעצמות אחרות בהיסטוריה ישראל לא יכלה להיווצר באופן טבעי כפי שהיא לא יכלה להיווצר באופן טבעי כך ההתעצמות של ישראל והעלייה של מדינת ישראל כהגמוניה אזורית ומעצמה עולמית היא לא טבעית ודורשת יד מכוונת, אבל היא בהחלט אפשרית. לישראל יש את הפוטנציאל להיות מעצמה אזורית ועולמית, ועם ישראל יכול לממש את הנבחרות שלו ולהפוך את המדינה שלו למעצמה עולמית. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות. בסרטון זה נזכור את עליית המעצמה הישראלית. דרום הלבנט לא מאפשר באופן טבעי התפתחות של מעצמה עצם העובדה שהוא נמצא בצומת דרכים של אימפריות ומעצמות עם גבולות פרוצים לא מאפשר לתושבים שנמצאים בו את הזמן והעומק האסטרטגי להתפתח לכלכלת ואוכלוסיית ענק שתתורגם לכוח ממשי כל ישות שנכחה בו הייתה וסאלית של אימפריה אחרת לישויות הישראליות הקדומות כמו ממלכת החשמונאים או ממלכת יהודה ואחרות, חסרו שני מאפיינים כדי להעצים את ישראל, זמן ואחדות. זמן להתפתח כמעצמה גדולה, זמן ללא מלחמות וללא לחץ חיצוני, כשעם ישראל הולך וגדל במספרים שלו, ואותם מספרים מתורגמים לכוח אזורי ועולמי, ואחדות, כלומר אחדות פנימית בתוך עם ישראל, ואי-הימצאות של גורם חתרני או איום פנימי שיחליש אותו. קיום שני המאפיינים הללו הוא הכרחי, במילים אחרות אפשר לקרוא להם גיאוגרפיה ודמוגרפיה. הגיאוגרפיה הישראלית של היום לוכדת את עם ישראל במישור החוף, מיעוט ערבי גדול ביהודה ושומרון, איום ישיר מרצועת עזה, איום מצרי אפשרי מהדלתא דרך צפון סיני המישורי ועד מישור החוף נוכחות שיט חזקה בדרום לבנון, אפשרות לאיום בדרום סוריה וסיכון של סגירת שני הנתיבים הימיים של ישראל בים האדום והים התיכון. פריצת ההסגר הזה היא לא רק הגנתית אלא תעצים את ישראל. תהליך התעצמות ישראל דורש את הדברים הבאים כיבוש רצועת עזה בצורה מלאה, חיסול כל תת טרור מקומי והגליית האוכלוסייה מחוץ לשטחי ישראל בין אם למצרים או כל מקום אחר עידוד עזיבת ערבים יהודה ושומרון וחתירה להומוגניות יהודית של לפחות 90% יצירת משטר בובות בירדן שבו ישראל שולטת בצורה מוחלטת כיבוש סיני עד תעלת סואץ כולל התעלה עצמה שנשלטת על ידי ישראל וחיזוק מדינות קרן אפריקה ואחרות ששולטות במקורות הנילוס תוך החלשת מצרים כיבוש דרום לבנון עד הליטני וגירוש האוכלוסייה הצפונה כיבוש הבשן עד דמשק לא כולל ושליטה בהר הדרוזים, אותו האזור של הבשן יישאר פרוץ בגלל המישוריות שלו, מה שדורש יצירת שטחי פירוז גדולים ללא יישוב או נוכחות צבאית זרה מאזור דמשק ועד נהר הפרת. לצד זאת תמיכה בפירוק מלא של סוריה ועיראק, והיא נוכחות מעצמות זרות בשטחים מסביב לישראל. פירוז דומה גם בלבנון. לאחר השתלטות מלאה על כל השטחים ממערב לירדן ומסביב לישראל ויצירת הומוגניות יהודית, ישראל יכולה להתחיל להפנות את כוחה החוצה אף מעצמה לא נבנית מבחוץ לפני שהיא נבנית מבפנים לכן ההגנה הפנימית חשובה ביותר כלומר כיבוש כל המובלעות המאיימות על ישראל כמו דרום לבנון ועזה הן נכחיות בו זמנית שישראל יוצרת את ההגנה והרוב היהודי, היא חייבת לשים לעצמה כמטרה לעודד את הגברת הילודה היהודית עד כדי 40 מיליון יהודים ויותר עד שנות 2100, תוך שינוי החינוך לטכנולוגי יותר כדי להכשיר את ישראל להיות לא רק מעצמה צבאית, אלא גם שחקנית חשובה בתחרות על החלל ובתחרות על השליטה ברשת ולאכן את כוחה העולמי. הגדלת האוכלוסייה עצמה לצד השתכללותה בכל תחומי הטכנולוגיה היא הכרחית לצמיחה כלכלית מהירה ההון הכלכלי יחד עם הניצחונות היבשתיים יוכלו להפנות משאבים רבים לבניית צי גדול וחזק, בניית צי היא תהליך של עשרות שנים וצי הוא מאפיין של מעצמה ברמה עולמית, הכוח הזה יוכל להיות מופנה לשליטה ישראלית בין אם ישירה או עקיפה מהאי סוקוטרה, שליטה במצרי באבל מנדב, הים האדום, תעלת סואץ, נוכחות צבאית בקפריסין, נוכחות צבאית באיי הים ההיגאי ודומיננטיות של הצי הישראלי בים התיכון לאחר הניצחון ביבשה, בעיקר נגד איראן ושלוחיה, ישראל תהיה חייבת לנצח את טורקיה, כשהניצחון על טורקיה הוא ניצחון ימי בעיקרו, והוא הכרחי להפיכתה של ישראל למעצמה. בסופו של דבר, בין אם בסוף המאה ה-21 או במאה ה-22, ישראל תוכל להפוך להגמוניה מזרח תיכונית, אם כל התנאים האלו יתממשו, ומכאן לעלות כשחקנית ברמה העולמית, ולמעשה להפוך להיות למעצמה עולמית. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות, על עליית המעצמה הישראלית. אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים לתמוך בלאומנות, הצטרפו לערוץ כמנויים.